מסכת שבת דף קב בסייעתא דשמיא. הזורק ונזכר מאחר שיצא מידו. הכוונה כך, אדם זרק חפץ או אבן, לא משנה מה, הוא זרק אותו ברשות הרבים, 400, לאחר שזה יצא לו מהיד, הוא נזכר ששבת היום. אז הדין הוא כך, קלטה אחר, אדם אחר קלט אותו, את אותו חפץ, או קלטה כלב, ומה הכוונה קלטה אחר? קלטה אחר לא במקום שרציתי שנזרק. למשל דוגמה, אדם רצה לזרוק את זה למרחק של 500, ואדם שעומד שם במרחק של 500 קפץ וקיבל את זה, למשל דוגמה, במרחק של 400. ממילא, לא נעשתה מחשבתו כמו שצריך, וזה לא נח במקום שהוא רצה. זה נקרא קלטה אחר. קלטה כלב, כלומר זה נפל בתוך פה של כלב. או שנשרפה, כלומר לפני שזה נח, זה נשרף. פטור. כל זה פטור. אומרת המשנה, דין שני, זה רק לעשות חבורה. חבורה, הכוונה פצע. ופה זה קשור למלאכת חובל. אז הדין הוא כך, בין באדם, בין אם אדם מתכוון לעשות חבורה באדם, ובין בבהמה, גם כן זה היה בבהמה, וגם כן פה יש דין לעניין חבורה, לעניין מלאכה שאינה צריכה לגופה, זה דווקא כאשר אדם יש לו נחת מהדבר הזה, כאשר הוא עושה את זה על האדם, או לצורך העניין בבהמה, כאשר הוא צריך את אותו מקום שנצרר שם, רק בכזה מקרה זה נקרא חובל, אם לא, זה דין של מלאכה שאינה צריכה לגופה, אבל בכל אופן, לא ניכנס לדין הזה עכשיו, כי נדבר לכמן בדין של שרצים, נראה שם את הדין של חובל. אבל בכל אופן, פה, הגמרא מלמדת אותנו בכלליות, אדם שרצה לעשות מלאכת חובל, והוא יקבל לזרוק את החפץ הזה כלפי אדם או כלפי בהמה. הדין הוא כך, ונזכר שלא נעשה חבורה פתור, כלומר הוא זרק חפץ, ולפני שנעשה חבורה, אז הוא אומר, וואי, שבת היום, אז הדין הוא שהוא פתור. אומרת המשנה לסיום, זה הכלל, כל חייבי חטאות אינן חייבים עד שתהה תחילתן בסופן שגגה, כלומר דווקא אם בהתחלה ובסוף זה היה בשוגג, כלומר תחילת המעשה, סוף המעשה. למשל דוגמה, אדם זרק חפץ, כשהוא עקר הוא לא ידע שזה שבת, ושזה נח הוא לא ידע שזה שבת, זה נקרא תחילתן בשגגה וסופן בשגגה. אבל אם היה תחילתן שגגה וסופן זדון, כלומר כשהוא זרק את החפץ זה היה שוגג, אז שזה נח זה היה כבר מתוך ידיעה, או הפוך, או תחילתן זדון וסופן שגגה, וזה הדין שהוא פטורין, עד שתהה תחילתן וסופן שגגה. מתי יהיה חייב? רק כאשר תחילתן וסופן יהיה שגגה, רק אז יהיה חייבים. אומרת הגמרא הקדושה, מתוך דברי המשנה, יש לנו דקדוק. המשנה אומרת כך, הזורק ונזכר מאחר שעשתה מידו, עם קלטה אחר או קלטה כלב וכו'. כך כתוב במשנה. משמע מפה, שאם אדם זרק, והוא נזכר, וכאשר זה נח, הדין הוא שהוא כבר זכור, הדין הוא שהוא חייב, ככה משמע, דווקא אם אחר קלט אותו, או כלב קלט אותו, או שהיא נשרפה בזה, אנחנו אומרים שזה פטור. אבל, אם זה נח, משמע שהוא חייב, וזה שואל את הגמרא, הנח החייב, והלא נזכר, אומרת הגמרא, כתוב, אז זורק ונזכר, הרי הוא נזכר לפני שזה נח, למה הוא יהיה חייב? ותנן, סוף המשנה אומרת, כל חייבי חטאות, אינן חייבים עד שתהה תחילתן, וסופן שגגה. כלומר, צריך שיהיה תחילה וסוף שגגה, ופה היה תחילה בשוגג, אבל בסוף, כאשר זה נח, כבר זה היה מתוך ידיעה, לא אמור להיות חייב. יפה. אומרת הגמרא הקדושה, אמר רב כהנא. רב כהנא בא ומסביר את דברי המשנה, סיפה, שאנחנו אומרים, שכתוב, שאינם חייבים עד שתהיה תחילתן וסופן שגגה, אתן ללכתה ומתנה. בסוף, שמה שאנחנו אומרים, שדווקא שחייב כאשר תחילתן וסופן שגגה, זה לכתה ומתנה. מה זה נקרא לכתה ומתנה? לכתה, הכוונה לסוג כזה כמו קרס, שהוא עשוי בעצם בצורה כמו עגולה כזאת, ומתנה זה סוג חבלים שבאים מאותם לכתה. מה המטרה בדבר הזה? כאשר רוצים לשאת על גבי החמור יין, קנקני יין לצורך העניין, שמים לו לכתה כאן בצוואר, וקושרים לזה מתנה שתי חבלים, שאותם חבלים יורדים על צידי החמור, וזה מה שסוחב את אותם קנקנים. כלומר, בסיפה שאנחנו אומרים, שתחילתן וסופן שגגה, רק אז חייב, אבל אם לא פטור, מדובר בלכתה או מתנה. דהיינו, שכאשר אדם זרק חפץ, שהוא קשור אליו, אז בזה תלוי. אם הוא נזכר לפני שזה נח, ובכל זאת, למרות שהיה אפשרות למשוך את זה אליו, הוא לא משך, והוא נתן לו לנוח, אז בזה אנחנו אומרים, תחילתן שגגה, סופן זדון, פטור. אבל, אם זה היה תחילתן שגגה וסופן שגגה, חייב. אבל מה יהיה הדין בתחילת המשנה שהוא זרק אבן? זרק אבן
והוא נזכר לפני שהיא תנוח והיא נחה, כיוון שאין לך שליטה על אותו אבן, אז הדין הוא שהוא חייב. ואפילו שכשהוא מתנחת זה היה מתוך ידיעה, לא, הוא חייב. ולמה? כיוון שזה נח, זה כבר לא היה לך אפשרות לבוא ולהחזיר את זה אחורנית, וכאשר אין לאדם אפשרות להחזיר את הגלגל אחור, ולכן בכזה מקרה הוא יהיה חייב. ככה משמע, ככה דעתו של רב כהנא. השוב, אם יש לו אפשרות לשלוט על המעשה, בזה אנחנו אומרים תחילתן שגגה וסופן זדון פטור. אבל אם אין לו אפשרות לשלוט על המעשה, בזה אנחנו אומרים תחילתן שגגה וסופן שגגה, אפילו בתחילתן שגגה וסופן זדון, יהיה חייב, כי אין לך אפשרות לשלוט. אומרת הגמרא הקדושה, קשה לבוא לומר דבר כזה. ולא, אומרת הגמרא הקדושה, ולא, איגודו בידו. מה הכוונה לא איגודו בידו? כך. לך תאומיתנה, אומרת הגמרא, איגודו בידו. זאת אומרת, כאשר אדם זרק את אותו חפץ שקשור אליו עדיין, מה אתה אומר לי? שאם הוא נזכר, אז הוא פטור. אם הוא לא נזכר, יהיה חייב. למה יהיה חייב? הרי עדיין החפץ נמצא אצלו ביד, וזה לא נקרא מעביר, והם מוצאים רשות לרשות. למה? כי כל עוד שחלק החפץ נמצא אצלו ביד, זה לא נקרא מוצאים רשות לרשות. מוצאים רשות לרשות זה רק במקרה כאשר אין איגודו בידו, בכזה מקרה אנחנו אומרים מוצאים רשות לרשות, אבל אם חלק אחד נמצא אצלי ביד, זה לא נקרא מעביר. למה אומרת המשנה שאם תחייתן שגגה וסופן שגגה במקרה של לך תאומית נאי חייב, למה? הרי איגודו בידו. אומרת הגמרא הקדושה, כגון מדובר פה שזרק, שנתכוון לעשות חבורה. מה הכוונה? סוף המשנה שאומרת, זה הכלל, כל שתחייתן שגגה וסופן שגגה, אבל תחייתן זדון וסופן זדון, אנחנו אומרים שמה הדין? שיהיה פטור, תחייתן זדון וסופן שגגה, או הפוך, בזה אנחנו אומרים שזה יהיה פטור, מדובר שהוא התכוון לעשות חבורה. מה הכוונה? שהוא התכוון, לא מדובר פה לגבי מעט מעט מלאכת מוציא מרשות לרשות, כי מלאכת מוציא מרשות לרשות, אם אדם לא מוציא את כל החפץ, הוא יהיה פטור. אלא מה היה? הוא התכוון לזרוק את אותו חפץ, כדי לעשות חבורה באדם ובבהמה, ועל זה אנחנו אומרים, אם איגודו בידו, בכזה מקרה, כיוון שיש לך אפשרות להחזיר את החפץ, אז אכן מה אנחנו אומרים? אז תלוי, תחייתן שגגה וסופן שגגה, חייב. תחייתן שגגה וסופן זדון, כיוון שהיה לך להחזיר את החפץ ולא החזרת, בזה פטור. כי היה לו אפשרות, וזה כבר נקרא סופו זדון. אבל מה יהיה הדין כאשר הוא יכוון לזרוק אבן, והוא נזכר לפני שהאבן נח, הדין שהוא חייב. ולמה? כיוון שאין לו אפשרות להחזיר את המלאכה האחורנית. אז זה דעתו של רב כהנא. שואלת הגמרא שאלה, הנה מתנינה. הרי זה מה שכתוב במשנה, באמצע המשנה אומרת כבר, כתוב שזרק ונתכוון לעשות חבורה בין באדם ובין בבהמה, ולפני שהוא נזכר, אז מה אמרנו? אז על זה כתוב במשנה שהוא יהיה פטור. אז למה פתאום המשנה צריכה לקפול את עצמה פעמיים? קטע המשנה אומרת, זרק ונתכוון לעשות חבורה, המשך המשנה זה הכלל, עוד פעם, אתה אומר לי זה הכלל, זרק ונתכוון לעשות חבורה, למה המשנה צריכה לקפול את עצמה? זה לא מובן. הנה מתנינה. אז זורק לעשות חבורה בין באדם, בין בבהמה, ונזכר שלא נעשית חבורה, פטור, המשנה אומרת זה מפורש. אלא אמר רבה, הגמרא אומרת שרבה בא ומביא פירוש אחר. אומרת הגמרא הקדושה, במעביר. כאן לכאורה, ככה הוא אומר רבנו חננאל, צריך לגרוס רבה, כי זה יותר מסתבר, כיוון שרבה סובר דין אחר, כמו שנראה בהמשך. לכן אלא אמר רבה, יותר מסתדר. אלא אמר רבה, במעביר, מה זאת אומרת? נסביר. באמת, הרישה מתפרשת כמו רב כהנא, שמה, שאם אדם זרק אבן או חפץ וכבר אין לו אפשרות שליטה על זה, אז הדין הוא שאפילו אם הוא נזכר לפני שהאבן נחת, הדין הוא שהוא חייב. אבל באמת בסיפה מדובר בדין אחר, מדובר במעביר, שהדין שאם אדם מעביר חפץ, לצורך העניין עקר אותו מתחילת הארבע בשגגה, שכח שזה שבת. למשל דוגמה, בעמה השלישית נזכר שזה שבת. ובכל אופן הוא המשיך הלאה וסיים עם זה 400, אז על זה אנחנו אומרים, כיוון שתחילתן שגגה וסופן זדון, אז זה כתוב פטור. אז עוד פעם, תחילת המשנה מדברת אכן בזורק, ועל זה אנחנו אומרים, כיוון שאין לך אפשרות שליטה, אז על זה אפילו אם אדם נזכר לפני שזה נח, הוא חייב, אבל מעביר, כיוון שיש לו אפשרות לעצור, והוא לא עצר, אז זה נאמר פטור. אומרת הגמרא, וזה הכלל, דקטני, הזריקה קטני. הרי, יש לנו כלל בשס, שכל מקום שכתוב במשנה או בברייתא, זה הכלל, זה בא להגיד לנו שזה גם קשור לדין הקודם. ובדין הקודם, כתוב לגבי אדם שנתכוון, זרק ונתכוון לעשות חבורה, ובוודאי ובוודאי שם מדברים על זריקה שלא איגודו בידו, זורק, סתם זורק, זה לא חייב להגיד איגודו בידו, ובכל אופן מה אנחנו רואים?
העניין הזה של זה הכלל ודאי וודאי זה קשור גם כן לגבי זורק ולא רק לגבי מעביר. אז אם ככה קשה וקשה לבוא ולהגיד שהמשנה, סוף המשנה מדברת רק על מעביר, חייב להגיד שהיא מדברת גם על זורק. מחמת הקושייה הזאת, הגמרא מפילה את התירוץ של רב כהנא, ואומרת הגמרא, אלא אמר רבא. אלא, זה חזרה, הגמרא מפילה את כל מה שלמדנו מקודם, ולא מדובר פה בכלל בלך תרמיתנה, לא מדובר פה שזה קשור אליך, אלא המשנה מתחלקת לשתי דברים, כמו שנראה. תרתי קטני, כלומר, שני דינים נפרדים כתובים במשנה, כמו שעכשיו נראה. אז זורק ונזכר מאחר שעשתה מידו, זה דין ראשון. אז מה הדין? פטור. למה? כי כאשר הוא נזכר, זה כבר היה מתוך ידיעה. פטור. אינמי. עוד אפשרות, שהוא לא נזכר אחר, וקלטה אחר או קלטה כלב, או שנשרפה פטור. דין שני שאומר את המשנה, שהוא לא נזכר. אבל מה? זה לא נפל במקום שהוא רצה ליפול, כי מישהו אחר בא וקפץ לקח את זה. או שקלטה כלב, או שנשרפה פטור. למה? כי זה לא נח במקום שהוא רצה לבוא ולהניח. וזה כוונת המשנה. אז שוב, תחילת המשנה מדברת על שתי עניינים. לא כמו שהבנו בתחילה, כמו רב כהנא הבין שזה עניין אחד, אלא מדובר פה בשתי עניינים. עניין ראשון, אנחנו מדברים כלפי הדין שאדם שזורק ונזכר, אז הדין שהוא פטור, ולמה? כי כאשר זה נח, כבר הוא זכור שזה שבת פטור. זה נקרא תחילתו בשגגה וסופו בזדון פטור. והדין הבא מדבר לגבי דין שאדם זרק חפץ, וזה לא נח איכן שהוא רצה שזה ינוח. אומרת הגמרא רב אשי אמר, רב אשי מתרץ תירוץ אחר, אבל רב אשי הוא לא חולק על דברי רבא, הוא פשוט מכניס את זה בתוך דברי המשנה. כיוון שרב אשי קיבל מרבותיו, שהמשנה שלנו חסרה וצריך להוסיף עליה כמו שאנחנו עכשיו נראה. רב אשי אמר, חסור אמך חסרה ואחי קטני. כלומר, יש מין חיסרון במשנה וכך כתוב. אז זורק ונזכר מאחר שיצתה מידו, קלטה אחר או קלטה כלב או שנשרפה פטור. ולמה? כיוון שכמו שהסברנו, המדין פה בעצם שזה לא נח במקום שהוא רצה שזה ינוח. הלאה אומרת הגמרא, נחה חייב, אבל אם זה כן ינוח במקום וזה לא יקלוט אותו אחר ולא יקלוט אותו כלב, אז מהדין כן חייב חטאת. במה דברים אמורים שחזר ושכח, כלומר שהכל היה מתוך שכחה, כלומר מתחילה ועד הסוף, כלומר אדם זרק חפץ וזה נח בידיים של מישהו אחר, לא במקום שהוא רצה שזה ייפול, או בפה של כלב, ולא במקום שהוא רצה ליפול, או שזה נשרף, ולא במקום שרצה שליפול, כי זה נשרף. בכל אופן, מה אנחנו אומרים? כל זה כאשר זה מדובר בשכחה. אבל חזר, לא חזר ושכח. כלומר, בשעה שהוא נח, אדם זכר שכבר זה שבת, אז בפטור. למה? כיוון שכל חייבי חטאות אינן חייבים, עד שתהיה תחילתם בסופן שגגה. כלומר, רב אשי מכניס את הכל בתוך דברי המשנה. הוא בדיוק כמו רבה, וכך הוא אומר. המשנה אומרת כך, אדם זרק ונזכר מאחר שעשתה מידו, או למשל דוגמה ולצורך העניין, קלטה אחר או קלטה כלב, אז מה אנחנו אומרים? או שנשרפה, בזה אנחנו אומרים פטור. למה? כי זה לא נח כמו שצריך בדין שלו. אבל מה הדין כאשר זה נח כן במקום שהוא רצה שזה ינוח? אז הדין הוא שמה? שהוא כן יהיה חייב. מתי אנחנו אומרים שהוא יהיה חייב דווקא שהוא שכח עד הסוף, כיוון שתחילתו שגגה, בסוף השגגה. אבל אם הוא נזכר כאשר זה נח, אז מה הדין? הוא פטור. למה? כיוון שכל חייבי חטאות אינן חייבים עד שתהיה תחילתן שגגה וסופן שגגה. יפה. אומרת מה עכשיו דין? איתמה. מה הדין? כאשר היה כך, שתי עמוד בשוגג, שתי עמוד במזיד, ושתי עמוד בשוגג. כלומר, אדם זרק חפץ, או העביר חפץ, נראה שזה תלוי בהמשך הגמרא. ושתי עמוד הראשונות היו בתוך שגגה, הוא שכח שזה שבת. שתי עמוד השניות, זכר שזה שבת. ובסוף, עוד פעם שכח שזה שבת. איך יכול להיות דבר כזה? מה, זה מדובר פה באדם שהוא לא נורמלי? יכול להיות לצורך העניין, אדם חשב שהיום יום שישי, ואז הוא זרק חפץ, הוא אמר, היום יום שישי, זרק לצורך העניין. בשתי עמות הבאות אומר, לא, בעצם היום שבת, מה עשיתי? לאחר מכן, לא, בעצם היום יום שישי, וככה זה נחת. אז עוד פעם, תחילת המלאכה, שתי עמות הראשונות היו מתוך שגגה. אמצע המלאכה, הוא זכר שזה שבת. כשזה נחת, אז זה היה מתוך שגגה עוד הפעם. אז מה הדין? נחלקו בדבר הזה, רבה ורבה. רבה ורבה. אז אומרת, רבה אמר פטור, רבה אמר חייב. רבה אומר שבכזה מקרה יהיה פטור, ורבה אומר שבכזה מקרה יהיה חייב, ואומרת אנחנו נראה באיזה אופן הם החלקו, בזורק, במעביר, וכו'. אבל תחילה נקדים את מה שנראה בעזרת השם בפרק הבא. שמה כתוב מחלוקת בין רבן גמליאל לבין חכמים.
מה הדין? האם אומרים שיש ידיעה לחצי שיעור או אין ידיעה לחצי שיעור? מה הכוונה יש ידיעה לחצי שיעור או אין ידיעה לחצי שיעור? נסביר. למשל דוגמה. אדם התכוון לכתוב שתי אותיות בשבת. שכח שהיום יום שבת. כתב עוד אחת. בשכחה. ונזכר שהיום יום שבת. וואי, היום יום שבת. עצר. לאחר מכן כתב עוד אחת בשוגג. אז רבן גמליאל אומר שאין דבר כזה ידיעה לחצי שיעור, ולכן הבן אדם הזה חייב חטאת. וחכמים אומרים שיש גם ידיעה לחצי שיעור, ולכן כיוון שנודע לו בין אות לאות, ממילא זה לא דבר שלם, ולכן הוא פטור מחטאת. ככה חכמים אומרים. אומרת הגמרא הקדושה. אז ככה המקרה, פה נראה. אומרת הגמרא, רבא אמר פטור, אפילו לרבן גמליאל דאמר אין ידיעה לחצי שיעור, אפילו לפי שיטת רבן גמליאל שהוא אמר אין דבר כזה ידיעה לחצי שיעור, אז הדין הוא שאתם הוא דכי גמר שיעורה בשוגק כגמר. אבל אחא דבמזיד לא, נסביר. זאת אומרת כך, הוא זרק את החפץ או העביר, אנחנו נראה מה מדובר פה לכאורה, אבל נסביר קודם כל לגבי מה שרבן גמליאל אמר. רבן גמליאל אומר שאדם הזה עשה את כל המלאכה כולה, עוד אחת בשוגג ועוד עוד אחת בשוגג. לא היה לו קטע של מזיד באמצע, אבל כאן, כאשר הבן אדם הזה סיים את שיעור העברת 400, זה היה כבר מתוך מזיד. תחילתו בשוגג וסופו במזיד פתור. זה שהוא העביר אחר כך עוד 200, זה כבר עוד עניין, זה כבר פרק ב', זה כבר משהו אחר. פרק ב', זה רק 200, פתור על זה. אז לכן, כאן רבן גמליאל גם יודע שפתור. אומרת הגמרא הקדושה, ובמאי, במאיזה אופן הוא דיבר? איבא זורק, אומרת הגמרא, אם זה מדובר פה באדם שזורק למרחק של 600, ושתי המות הראשונות היו בשגגה, שתי המות האמצעיות היו במזיד, אומרת הגמרא הקדושה, הוא נקרא שוגג, הוא נקרא שוגג גמור, למה? כיוון שאין בידו לעכב את החפץ, וסוף כל סוף יש לו שתי המות בשוגג ועוד שתי המות בשוגג, ממילא יש לו פה 400 בשוגג, אז בוודאי שהוא יהיה חייב לכולי אלמה. זה לא יכול להיות שכזה מקרה דיבר רבה לפתור אותו. כלומר, אם זה מדובר פה בזורק, אין סיבה לפתור אותו. ברור שהוא יהיה חייב. למה? כי הוא נקרא שוגג גמור. ושתי המות הראשונות היו בשוגג. שתי המות הסופיות היו בשוגג. אין בידו לעקב את החפץ באמצע. יהיה פטור. יהיה חייב חטאת. אלא אומרת הגמרא במעביר. השוב, אז רבה אומר פטור. באיזה מקרה שהוא מעביר? דיינו, שהעביר שתי המות ראשונות בשוגג. שתי המות השניות במזיד. ופה כבר נעצרה מלאכה. כיוון שהוא היה יכול לעצור, אז ממילא הסתיים 400. ולכן, כאן המלאכה הסתיימה. לכן עכשיו שתי המות הבאות, זה כבר דין חדש, לכן פה רבן גמליאל גם יודע לפתור. אז אם ככה, לסיכום, רבא מדבר בדין של מעביר. רבא אומר, אומרת הגמרא, רבא אמר, אומנם הגמרא כותבת פה רבא, אבל צריך לשום רבא. רבא אמר חייב, ואפילו לרבנן. דאמרי, יש ידיעה לחצי שיעור, אפילו לפי שיטת חכמים, שהם אומרים שכן יש ידיעה לחצי שיעור, ולכאורה, פה אנחנו אומרים, אם ככה, נודע לו באמצע. כלומר, היה שתי עמות ראשונות בשוגג, ושתי עמות, לאחר מכן, נודע לו שזה שבת זה היה במזיד, ושתי עמות האחרונות היה בשוגג. חכמים אומרים שלכאורה, צריך לחלק את זה לשתיים. אפילו חכמים שאומרים שיש ידיעה בשוגג, בחצי שיעור, פה הם יגידו לך שהידיעה הזאת לא נחשבת כידיעה. למה? אתם הוא בידו. מתי אנחנו אומרים שהידיעה משמשת לי לחלק בין דבר לדבר, למשל דוגמה בין אות לאות, כאשר בידו לעצור, אדם כתב אות אחת, בידו לעצור, אז הידיעה הזאת, תחשוב שנודע לו, אז אנחנו אומרים שהידיעה מחלקת. אבל אחא, דאין בידו, כלומר כאן כשאדם העביר את החפץ, לא היה בידו לעצור את החפץ, למה? כמו שנראה עוד רגע במה מדובר פה, אז אכן, גם חכמים יודעו שהידיעה הזאת לא נקראת ידיעה, וממילא, יש כאן בסך הכל 400 בשוגג, ולכן הוא חייב, כי יש פה 200 בשוגג בהתחלה, ו200 בשוגג בסוף, הוא חייב. אומרת הגמרא, אחד אין בידו, לא. ובמה היא אומרת הגמרא? במה דיבר רבה? היא במעביר, הרי בידו. אם זה מדובר שהוא העביר חפץ, הרי בידו, יכול לעצור אחרי 400. אומרת הגמרא, אלא בזורק, אם כך רבה דיבר דווקא בדין של זורק, בכזה מקרה, אומר רבה, שיהיה חייב, ולמה? כיוון שאין בידו, וסך הכל יש לנו 600, שזה 4 מתוכן בשוגג, ו4 עמות בכזה מקרה, כולם ידעו לחייב. אז לסיכום הדברים יוצא שרבא ורבא לא חלקו, כי רבא דיבר על מעביר ולכן הוא פטר, ורבא דיבר על זורק ולכן הוא חייב. אומרת הגמרא הקדושה, אמר רבא, זרק ונחה בפי הכלב או בפי הכבשן, כלומר אדם זרק אבן, חפץ, זה נח בפי הכלב או בפי הכבשן, אז מה הדין? יהיה חייב חטאת. אומרת הגמרא והענן תנן, המשנה אומרת, במשנה שלנו ראינו מפורש, קלטה אחר או קלטה כלב, או שנשרפה פטור, וזה קשה.
משנה אומרת שאם זה נקלט בפי כלב הוא פטור פה, רבה אומר שחייב. אומרת הגמרא, אתה מדלא מכוון. אתה אחד דקה מכוון. המשנה שלנו אומרת שכאשר אדם לא כיוון ולא יחשיב את הפה של הכלב כמקום הנחה, לכן הוא יהיה פטור. אבל רבה מבין, אומר בדין שלי מדובר פה שהוא כן התכוון שבהתחיל זה ייפול בתוך פה הכלב או פה הכבשם, ולכן הוא יהיה חייב. ואומרת הגמרא, מאיכן למדנו שכאשר אדם מתכוון, למרות שהמקום הזה לא נקרא מקום חשוב, זה נקרא דין של הוצאה. אמר רב בוי ברבי, הפננה מתענינה. יש לי גם כן הוכחה לכך במסכת כריתות. שם כתוב כך, יש אוכל אכילה אחת וחייב עליה ארבעה חטאות ואשם אחד. כלומר, יש אדם שאוכל כזית אחת ובתוך הכזית הזאת הוא חייב ארבע פעמים חטאת ועוד קורבן אשם אחד. איך יכול להיות? אומרת המשנה, זה משנה, התמה שאכל חלב אחד והוא נותר מן המקודשים ביום הכיפורים. בכל אופן, כל אלו יש לנו פה ארבע חטאות ועוד אשם אחד. איזה ארבע חטאות? הראשון, יש לנו פה אכילת חלב, שניים אכילת נותר, שלוש אכילה ביום כיפור, ארבע, תמה שאכל קודשים, ועוד יש לו קורבן אשם על כך שהוא מעל בהקדש, נהנה מן ההקדש. בכל אופן, יש לנו פה ארבע חטאות ואשם אחד באכילה אחת. רבי מאיר מוסיף על כך ואומר כך, רבי מאיר אומר, אם הייתה שבת והוציאו בפיו, חייב. כלומר, יש לו פה עוד מלאכה, כלומר, שתוך כדי אם הוא יצא מרשות לרשות עם האוכל הזה בתוך הפה, חייב גם כן כבר חמש חטאות, גם על חילול שבת. אומרת הגמרא, חכמים חלקו עליו ואמרו לו, אינו מן השם. אנחנו מדברים על עניין אכילה. בעניין אכילה יכול מקסימום להגיע לארבע. הוא לא יכול להגיע לחמש. כי הוצאה מרשות לרשות זה עניין אחר, זה לא קשור לאכילה. אנחנו מדברים פה לתת לו עונש על האכילה. בכל אופן, מה אנחנו רואים? שגם חכמים וגם רבי מהיר, יודו שאם יוצא את זה בפה, הוא יהיה חייב. רק חכמים אומרים, אל תכניס את זה שם לעניין. כיוון שפה אנחנו מדברים פה על ענייני אכילה. עכשיו שואלת הגמרא, בוא נדקדק מדברי רבי מאיר, וגם מחכמים, אותו דבר. עמי, למה אדם שמוציא פה, אוכל בתוך הפה, הוא יהיה חייב? אין דרך הוצאה בכך. כלומר, אין דרך להוציא אוכל בתוך הפה. זה לא דרך הוצאה. הוצאה מוציאים ביד. אומרת הגמרא, אלא, כיוון דרך מכוון, מחשבתו משוויה למקום, כיוון שיש לו כוונה להוציא את זה בפה, תוך כדי ההליכה, ממילא המחשבה שהוא בעצם מתכוון כך להוציא את זה, הוא החשיב את המקום, ולמרות שהמקום הזה בעצם הוא לא מקום חשוב, וזה כמו שינוי, אז זה כן משווה אותו לדרך הוצאה והוא יהיה חייב. החנמי, גם כן אדם שאדם זורק אבן לתוך פה של כלב, או לתוך פה של כבשן, כיוון דקה מכוון, כיוון שהוא התכוון שזה ינוח שם בתוך הפה של הכלב, מחשבתו משוויה למקום, ולכן זה חייב חטאת, אפילו שאין במקום הזה ארבעה טפחים על ארבעה טפחים, אדרן הלך הזורק, אדרן הלך הזורק, אדרן הלך הזורק. בעיקרון עכשיו, בדף הזה, דף קוף ב', סיימנו את הנושא היותר רחב במסכת שבת, שהנושא הרחב ביותר במסכת שבת זה מלאכת הוצאה, כמו שראינו עד עכשיו את כל הפרקים שדיברנו על מלאכת הוצאה, מלבד פרק קירה, פרק במה מדליקים, פרק קירה, פרק במה טעונין, בכל אופן חוץ מזה, הרוב הכלל של הדפים עד עכשיו דיברנו על מלאכת הוצאה. עכשיו מכאן אנחנו נעבור על כל המלאכות כולם, שלמדנו אותם במשנה בדף עין ג' שמה מה שמוזכר על אבות מלאכות, והגמרא תתחיל אחד אחד, ואנחנו נתחיל בסייעתא דשמיא עם פרק הבונה, בסייעתא דשמיא בסימן הטבה. אומרת המשנה, הבונה, כמה יבנה ויהיה חייב? כלומר, כמה המינימום של בניין להיות חייב? אומרת הגמרא, הבונה כלשהו, אפילו בבניין קטנצ'יק ביותר, כבר חייבים עליו. הגמרא תבהר לנו באיזה מקום ראינו במשכן שהיה בניין קטן, ולמה לחייב על כך גם שאדם עושה את זה כאן. זה דין ראשון. דין שני, המסתת. מה זה נקרא מסתת? שאדם מרבע או מתקן את האבן, כלומר יש לו אבנים, צריך לסתת אותה, לרבע אותה וכו'. והמכה בפטיש, שאדם מכה בפטיש על אבן, לסדר אותה ולהחליק אותה, ורשי גם כן כותב שהוא עוקר אותה מן ההר. התוספות חולקים עליו, כשאומרים תוספות, כי אם הוא עוקר אותה מן ההר, זה כבר תולדת בונה, כי זה מחובר. לכן תוספות אומרים שמכה בפטיש זה גמר מלאכה. בכל אופן, המכה בפטיש, ובמעצד, מעצד הכוונה, זה סוג פטיש גדול, שהוא עשוי מברזל, הנפחים משתמשים בו בשביל טס של ברזל וכדומה. הקודח, אדם שעושה נקב בקיר, כלשהו חייב, אפילו נקב קטן. ואנחנו נראה בגמרא גם כן את כל הדינים האלו. זה הכלל, אומרת המשנה, כל העושה מלאכה ומלאכתו מתקיימת, בשבת חייב. כלומר, כל מלאכה, אפילו בשיעור מעט, והמלאכה הזאת מתקיימת בצורה כזאת, אז הדין הוא שהוא חייב חטאת. רבן שמעון גמליאל מוסיף לנו, אומר, אף המכה בקורנס על הסדן משעת מלאכה חייב. כלומר, אדם שמכה בקורנס, שזה פטיש של נפחים, על הסדן,
סדן זה מין בסיס כזה מעץ ששם מיישרים את הטס, גם כן חייב. למרות מה הוא עשה פה, איזה מלאכה הוא עשה שהוא יקה עם הקורנס על הסדן, אנחנו נראה בגמרא בעזרת השם ברוך בדף הבא. לפני שהוא כמתקן מלאכה. אומרת הגמרא, הלאה, כל שהוא למאי חזיה, למאי ראוי מלאכה, כלומר אם אדם בא ועושה עכשיו לצורך העניין בניין קטן, איפה ראינו כדבר כזה? ודבר שני, איפה ראינו את זה במשכן? אומרת הגמרא, אמר רבי ירמיה, שכן אני חופר גומה להצניע בה פרוטותיו, ולכן זה דין שאנשים עושים כך, דכבתה גבי משכן, גם במשכן מצאנו דבר כזה, שכן תופרי יריות, אלו שתפרו את היריות, חופרין גומה להצניע בה מחתיהן, כלומר להצניע בפנים את המחת, אז הם עושים ככה, הם חופרים מין גומה קטנה, ולכן ראינו שהיה דבר כזה במשכן, ולכן אדם שיחפור חפירה קטנה, כבר יהיה חייב על מלאכת בונה. אביי אמר, אביי חולק על כך, אומר לא, אין דבר כזה, לא עושים דבר כזה במשכן. כיוון דה משטחה, כלומר, המחתים יחלידו בקרקע, לא יעשו דבר כזה במשכן, לא עבדי אחי, אף אחד לא יצניע את המחתים בתוך הקרקע, אלא, אומרת הגמרא, איכן שמים אותו, כן? אלא, שכן אני עושה פטפוטי קירה קטנה, לשפוט עליה גדרה קטנה. כלומר, אומר אביי, זה לא מצד חפירה, אלא זה מצד בניין, כלומר, יש קירה קטנה קטנה מאוד, שהיא עשויה בשביל עניים, כן? והוא לצורך העניין אין לו קדרות גדולות, אז הוא יש לו רק קדרות קטנות, אז הוא מכין מין קירה קטנה מאוד, והבסיס של הקירה זה נקרא פטפוטי הקירה, שזה רגליים קטנות מאוד, וכיוון שאני בונה לעצמו כאלו קירות עם רגליים כאלו קטנות, אז כבר השיעור הוא כדי לבנות פטפוט קטן. איפה ראינו דבר כזה שהיה במשכן? אומרת הגבעתה גבי משכן, מבשלי סמנים לצבוע יריות שחסרה מלאכתן, עושים פטפוטי קירה קטנה לשפוט עליה רק קטנה. כלומר, כאשר היו צריכים לצבוע את היריות, היו צריכים להכין את הצבע. איך מכינים את הצבע? בתוך גדירה. ואם לצורך העניין הוא צבע את כל היריה ונשאר לו קצה קטן שאין שם צבע, מה הוא עושה? הוא מכין, יש לו גם כן קירה קטנה מאוד מאוד, ששמים עליה גם כן גדירות קטנות, וממילא כבר שיעור של פטפוט, של רגל, של הקירה, קטן מאוד, כבר ראינו שעשה דבר כזה במשכן. אומרת הגמרא, רב אחא בר יעקב אמר, אין עניות במקום השירות. לא יכול להיות שעשה דבר כזה במשכן. במקום השירות לא יכול להיות שהם מכינים צבע בדיוק לכל העירייה, הם מכינים הרבה יותר צבע. גם אם היה נשאר עודף, היו מכינים הרבה צבע, זה הכבוד. אין עניות במקום השירות, ודאי שלא היה דבר כזה. אז בכל אופן איפה מצאנו במשכן בניין מועט, אלא שכן בעל הבית שיש לו נקב בבירתו. מה הוא עושה? וסותמו. יש לאדם נקב בבירה, הכוונה בבית שלו, הוא סותם את אותו נקב, וזה נקרא בניין מועט. איפה ראינו כזה בניין מועט במשכן? תחבטה גבי משכן, שכן קרש שנפלה בו דרנה, הכוונה קרש, אחד מהקרשים של המשכן, שנפל בו תולעת, אז מה עושים? מטיף בו לתוכו עבר, וסותמו, הכוונה שם בתוך אותו נקב, שם בפנים עופרת, וסותם את הנקב. בכל אופן, מה ראינו? שבמשכן גם היה בניין מועט, ולכן בניין מועט בשיעור כלשהו כבר חייב. מיטיבי הגמרא בקשה קושיה. אמר שמואל, לפני מיטיבי, אמר שמואל, המצדד את ההבן חייב, כלומר, שמואל אומר שאדם מצדד, מה הכוונה מצדד? מסדר אבן על גבי הקרקע, כלומר הוא רוצה לבוא לבנות אבנים, שם אבן אחת, מסדר אותה עם אפר, מצדד אותה, כבר חייב חטאת על מלאכת בונה. אומרת הגמרא מיטיבי, אחד נותן את האבן ואחד נותן את הטיט, הנותן את הטיט חייב, כלומר, אדם ששם אבן, בא שני שם טיט, מי ששם אבן לא עבר שום דבר, הוא רק טיטל מוקצה. מי עובר על מלאכת בונה? מי ששם את הטיט, מה אנחנו רואים פה? שלשים אבן בלי לשים טיט לא נקרא בעניין. אז למה שמואל אמר שאדם סידר אבן על גבי האדמה כבר חייב? אומרת המעבדת תעמיך, הקשה לך קושיה, ממשך הברייתא. הם הסיפה. רבי יוסי אומר, ואפילו העלה על גבי דימוס. דימוס, הכוונה שורה של אבנים. כלומר, אדם שם אבן אחת לגבי בשורה למעלה של האבנים, מהיעדים כבר חייב. בכל אופן, מה אנחנו רואים? שיש מציאות להתחייב גם כן בלי טיט, כמו שאמר רבי יוסי. אז בכל אופן, אבל אז איך תסביר את זה? הרי הוא לא שם טיט. אומרת הגמרא אלא, אני אסביר לך. יש שלוש סוגי אבנים. והראשונים מסבירים שרבי יוסי לא חולק על חכמים, הוא רק בא להסביר את חכמים. אלא, תלת הבניין אהבו. שלוש סוגי בניינים באבן יש. הראשון הוא ככה, תתה, זה התחתון, מציאה האמצעי, אילה, זה העליון. תתה, זה החלק התחתון, כלומר השורה הלמטה ביותר. בית צדודה ואפרה, צריך גם כן לצדד, הכוונה לסדר אותו עם אפר, ולסדר אותו בצורה כזאת שיהיה ישר.
כי זה הבסיס של האבנים, זה השורה הראשונה. מציע, כלומר, האבנים האמצעיות, בעין המתינה. צריך גם כן טיט. אם אין טיט, זה לא מחזיק. ואם אדם ישים את האבן, האבנים האמצעיות בלי טיט, זה לא כלום, הוא לא חייב חטאת. אילאי, כלומר, החלק העליון, בהנחה באלמה, כלומר הדימוס, כיוון שכבר הוא עומד בשורה האחרונה והגג מחזיק אותו, אין צורך לשים שם טיט, ויש הרבה אנשים שמשאירים את זה בצורה כזאת בלי טיט, ולכן חייב חטאת אם אדם מניח אבן על גבי הדימוס, על גבי השורה האחרונה, ועל זה התכוון רבי יוסי, אז ממילא שמואל דיבר על האבן התחתונה. אומרת הגמרא, הלאה, למדנו במשנה והמסתת, הגמרא באה עכשיו ומסבירה את המלאכת מסתת, על מה חייבים עליו, כמו שאנחנו נראה מחלוקת רב ושמואל, והגמרא תביא שלוש מחלוקות שנחלקו ברב ושמואל. מסתת משום מה היא מחייב, אומרת הגמרא על מה חייבים. רב אמר משום בונה, ושמואל אמר משום מכה בפטיש. זו המחלוקת הראשונה. כלומר, מסתת שאדם מחליק ומסדר את האבן, לפי דעתו של רב זה דין של בונה, כי בכך יש דין בניין, כלומר אנשים, סיטוט אבנים זה צורך הבניין, לכן זה נקרא בניין, ושמואל אמר לו, זה מלאכת מכה בפטיש. זה דין ראשון שנחלקו בו, דין שני שנחלקו בו. עושה נקב בלול של תרנגולים. אז רב אמר, משום בונה. רב אומר, חייבים משום בונה. ושמואל אמר, משום מכה בפטיש. כלומר, יש לנו לול של תרנגולים שהוא סתום, וצריך לעשות לו חור כדי שיצא הריח ויכנס להם אוויר. אז הדין הוא, שנחלקו בזה רב, רב אומר בונה, ושמואל אומר מכה בפטיש. זה עוד דין. דין שלישי, אומרת הגמרא, איל שופטה בקופינה דמרה. כלומר, אדם לוקח מסמר ושם אותו בתוך ראש המעדר. למה? כדי לתפוס את המעדר שלא ישתחרר המקל מתוך המעדר. אז לוקח ברזל, שם אותו למעלה, זה מין מסמר, שם אותו למעלה. גם נחלקו בדבר הזה, רב ושמואל. רב אמר, משום בונה, ושמואל אמר, משום מכה בפטיש. שמואל אומר, זה חיוב משום דין של מכה בפטיש. למה? כיוון שככה הוא מסיים את המעדר. אומרת הגמרא, למה צריך את כל המחלוקות האלו, בכל הדינים האלו, כמו שעכשיו נסביר, וצריכה. זאת אומרת, צריך להביא את כל המחלוקות האלו של רב ושמואל בכל שלושת האופנים. דיה שמואינן כמה הייתה? האם הייתי מביא רק את המחלוקת הראשונה בדין של מסתת? היינו אומרים, בעי כמה רב, היינו אומרים, רק פה רב אומר שזה נקרא בונה, למה? משום זה דרך בניין בכך, כלומר, דרך הבניין לסתת את האבנים, לכן אומר רב שזה בונה. אבל נקב בלול, עושה נקב בלול, דין דרך בניין בכך, כלומר, לא עושים כך בניין, כלומר, אפילו שעושים נקבים ועושים חלונות בבניין, אבל זה לא ממש מדרך הבניין, מדרך הבנייה. לכן היינו אומרים שאולי בזה רב יודע לשמואל, אם עמוד אלה לשמואל, שזה נקרא מכה בפטיש. ויהיה שמואינן בה, ואם היית משמיע לי את הדין, רק בזה, במה? רק בדין של נקב בלול. היינו אומרים פה, באק אמר רב משום דדם אלה בניין. למה זה דומה לבניין? כי סוף כל סוף, דאבדה לאווירה. כי אותו בן אדם עשה את הנקב הזה, כמו שאמרנו מקודם, לצורך אוויר, וזה דומה לבניין שגם עושים בו חלונות לצורך אוויר. אבל שופטה בקופינה דמרה, אדם שלוקח מסמר, שם אותו בתוך המר של המעדר, בתוך הראש של המעדר, וזה אנחנו אומרים, דה אין דרך בניין בכך, כלומר, זה לא פעולת בנייה, אימא מודל לשמואל. כלומר, אולי נגיד שבכזה מקרה, רב יודע לשמואל שזה רק מכה בפטיש, אז לכן אנחנו צריכים את זה בשביל שיטתו של רב. טוב, אז אם ככה, מאוד פשוט, בוא תביא לי רק את הדין האחרון של איל שופטה בקופינה דמרה, ואנחנו נגיד, אם בזה רב אומר בונה, בכל המקרים ודאי שרב יגיד בונה. אומרת הגמרא, ויש מוינן בהא, אם היית משמיע לי רק את הדין שמעיל שופטה בקופינה דמרה, היינו אומרים בהא כאמר שמואל, רק פה שמואל סובר שזה מכה בפטיש, כי זה באמת נקרא דרך מכה בפטיש, לסיים כך את המעדר. אבל בהא נחתרתי, כלומר בדינים הראשונים של עשיית נקב בלול והמסתת אבנים, אימה המודל אל הרב שזה נקרא בונה, לכן צריכה לבוא להגיד לנו שבכל המקרים רב סובר שזה, שמואל סובר שזה מכה בפטיש. יש פה הערה קטנה, בדין, שנוכל להבין יותר קצת את המחלוקת, כי אנחנו נראה בעזרת השם יתברך לכמן, שיש דין של אין בניין וסתירה בכלים. ופה לכאורה אנחנו רואים שרב סובר שכן יש בניין וסתירה בכלים. הנה אדם סיים את המעדר, שם את אותו יתד, לדעת רב יש בניין וסתירה בכלים. מסבירים תוספות בדיבור המתחיל, על מה אל דעי שופטה בקופינה דמרה, שלדעתו של רב, בניין כלי ודאי חייבים עליו משום בונה. אגב, מה שאנחנו אומרים, אין בניין וסתירה בכלים, זה כגון, למשל דוגמה, מנורה של חוליות שהתפרקה, אם אדם יבוא והחזיר אותה, אבל זה אנחנו אומרים, אין בניין וסתירה בכלים. חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.